פרשת תרומה, שני עניינים קצרים. הפרשה מתחילה בחומרים שנתרמים למשכן, ואז אחד הפסוקים, ואורות אלים מאודמים, ואורות תחשים ועצי שיטים. צריך לשים לב, מה זה אורות אלים מאודמים? שאולי אדומים. מה היה אדום? האלים. האלים היו אדומים, כמו פרה אדומה, אז זה ודאי לא נכון. כן? לא קוראים ואורות אלים מאודמים, אלא ואורות אלים מאודמים. מה ההבדל? אם היינו קוראים ואורות אלים מאודמים, זה אור של איל אדום. איל זה כבש זכר גדול. אבל בעצם קוראים ואורות אלים, אורות של איל רגיל. מאודמים זה שצבעו אותם, עיבדו אותם, וצבעו אותם בצבע אדום. זה אורות אלים מאודמים. מה זה אורות תחשים? אז רש"י כותב ככה. רש"י כותב, מה זה תחש? מין חיה, ולא הייתה אלא לשעה. היא נבראה רק לזמן המסוים הזה, והרבה גוונים היו לה. לכך מתרגם ססגונה, שסס ומתפאר בגוונים שלו. למה רש"י נכנס עכשיו להסביר איך אונקלוס מתרגם את המילה תחש? הרי אם רש"י ירצה להתחיל להסביר את אונקלוס, זה, יש לרב פוזן ספר אב קרס על תרגום אונקלוס, על בראשית. ועוד כרך אחד יותר עבה על שמות, ועוד יד נטויה. אז אם רש"י יתחיל להסביר כל דבר באונקלוס, זה לא ייגמר. אונקלוס הרבה פעמים מתרגם את אותה מילה במקומות שונים באופן אחר. המילה נער, למשל, זה מאוד בולט. הוא כל פעם מתרגם או תינוק או ילד. אז זה תלוי בהקשר, תלוי במובן. אז אפשר להסביר הרבה דברים באונקלוס, רש"י לא עושה את זה. למה עכשיו הוא פתאום בא ומסביר? הרב קמינסקי מביא רעיון מאוד יפה. הוא אומר, אם באמת התחש זו חיה שהייתה רק בשעתה, איך לאונקלוס יש מילה לתרגם מה זה תחש? איך בשפה הארמית יש תחש? הרי היה פעם אחת בהיסטוריה תחש, ונגמר, אין יותר. אז איך יצרו בארמית מילה לדבר שבכלל לא הכירו ולא ידעו? לכן הוא אומר לך, תדע לך שאונקלוס כשהוא מתרגם ססגונה, הוא לא נתן מילה למילה תחש. כי אין כזה דבר. רק הוא הסביר מה זה תחש, שסס ומתפאר בגוונים שלו. כלומר, זה לא תרגום למילה תחש, אלא זה הסבר למה זה תחש. זה רש"י פה. הבעיה היא שביחזקאל יש פסוק שהוא לכאורה מקשה על כל זה. פרק ט"ז, פסוק י', כתוב ככה. ואלבישך רקמה, ואין עלך תחש. ואחבשש בשש, ואחבשך בשש, ואחסך משי. אז כתוב שגבור אומר, ואין עלך תחש. אז רואים שהיה תחש. אז יש מאחרונים שהסבירו לו, מה שיחזקאל אומר תחש, זה כאילו מצוי והוא מכיר את זה, זה באמת היה תחש, אבל התחש זה הייתה חיה טמאה. במשכן רצו לעבוד רק עם חיות טהורות, אז התחש למשכן היה טהור, ופה זה היה טמאה. טוב, אפשר להגיד דבר כזה, אבל זה קצת חלש. אני חושב שיש הסבר אחר. בואו נראה רגע, בקיצור נמרץ, על מה מדבר יחזקאל, זה פרק מאוד ידוע. אומר הנביא ככה, ואמרת, כה אמר אדוני אלוהים לירושלים, מכורותייך ומולדותייך מארץ הכנעני, אביך האמורי ואימך חיתית. אתם באתם בכלל מבין הגויים. ומולדותייך ביום הולדת אותך לא חרת שרך, כלומר את חוט הטבור, חבל הטבור, לא חתכו ממך, ובמים לא רוחץ למשעי, לא ניקרו אותך מכל הטינוף, הלכלוך. והמלך לא הומלכת, והחתל לא חוטלת, לא חסה עלייך עין, לעשות לך אחת מאלה לחומלה עלייך, ותושלכי על פני השדה בדמייך. סליחה, בגאול נפשך ביום הולדת אותך. כלומר, זה מגעיל, אז זרקו אותך לשדה. מעין ביטוי כזה של האומות לא חפצו בעם ישראל, זרקו אותם. ואעבור עלייך, ואראך מתבוססת בדמייך, ואומר לך בדמייך חיי, ואומר לך בדמייך חיי. כלומר, הקדוש ברוך הוא רואה את הדם על התינוקת הזאת, ומה הוא אומר? מה הדם הזה? זה לא דם של מוות, זה לא דם של חידלון, זה דם של לידה, זה דם של התחלה. הדם הזה הוא החיים שלך. אני מדלג כמה פסוקים. ואעבור עלייך ואראה והנה איתך עת דודים, הגיע הזמן לחתן את עם ישראל. וארחצך במים, ואשטוף דמייך מעלייך, ואסוחך בשמן, ואלבישך רקמה, זה הפסוק שלנו, ואין עלך תחש,
ואחבשך בשש, ואחסך משי. יש המשך לתיאורים הללו. מה הכוונה פה כשהתורה מתארת, או כשהנביא מתאר, ואין עלך תחש? מה זה נעל? דיברנו על זה פעם בהקשר של חליצה. נעל, כמדומני שהמלבי מסביר את זה, זה הגורם המתווך בין הרגל לקרקע. לנו קשה ללכת יחפים. יש קוצים, יש אבנים, זה חם, זה קר, זה לא נעים. אבל כשאני נועל נעל, הנעל מאפשרת לי להיצמד לקרקע. והנה אדם מגיע לעולם הזה, והוא צריך לפעול בעולם הזה, הוא צריך לעשות. ולצערנו קורה לפעמים שנגדעים חיים של אדם, והוא לא עשה מספיק. אבל זה בסדר. הוא השאיר אחריו צאצאים, הוא השאיר אחריו ילדים. הילדים האלה יביאו לידי ביטוי וגמר את מה שהוא לא הספיק לעשות. אבל לפעמים קורה שאדם נפטר, והוא עדיין צעיר, ואשתו צעירה, ואין לו ילדים. מה יהיה במקרה כזה? אותה נשמה רוצה לבוא לידי ביטוי בעולם. היא רוצה להביא אל העולם את מה שהיא הייתה צריכה להביא ולהשלים ולעשות. ואז התורה אומרת דבר פלא. יבוא אח הנפטר, יישא את אשת הנפטר, את האלמנה, והבן הראשון שיוולד להם, אמנם זה לא פשט הפסוקים, אבל כך חז"ל דורשים את זה, הוא יקום על שם אחיו המת. כלומר, הוא, נשמתו של הנפטר, תתגלה בו. עד כדי כך שכתוב במפרשים, שאם יודעים שהנפטר הייתה לו איזו מידה שצריך לעבוד עליה, אז אפשר להתחיל לעבוד עם ילד הזה מההתחלה. היו בו קצת עצלות, או כעס, או קנאה. אתה תתחיל עם ילד הזה לעבוד כבר, כי אתה יודע, זו אותה נשמה. יכול להיות שיש תוספת הנשמה הזאת, אבל זו אותה נשמה. והנשמה הזאת היא באה לעולם פה לעשות. אבל לפעמים האח לא רוצה להיוון. אז אנחנו אומרים לו, טוב, אתה לא רוצה להיוון, תחלוץ. מה זה תחלוץ? תבין את המשמעות של מה שאתה עושה. זו זכותך, אבל בתנאי שאתה מבין את המשמעות. אתה יודע מה המשמעות? אנחנו מורידים לך את הנעל מהרגל. עכשיו אתה יכול ללכת על הרצפה? לא, זה אי אפשר. זה מה שאתה עושה לאחיך. הוא רוצה להתחבר לעולם הזה, ואתה מוריד לו את החיבור. אתה מפקיע ממנו את החיבור. זה בעצם האמירה של חליצה. זה כשמורידים את הנעל. מה זה כשמנעילים את הנעל? מחברים אותנו. כשקדוש ברוך הוא אומר דרך יחזקאל הנביא לעם ישראל, ואנעלך תחש. אז מה הוא בעצם אומר לנו? אני החלטתי מה? לחבר אתכם. אבל לחבר אתכם לאיפה? לחבר אתכם לקדוש ברוך הוא. כלומר, לא למציאות הגשמית הרגילה, אלא דווקא למציאות הרוחנית. דרך איפה מתחברים עם ישראל למציאות הרוחנית העליונה? דרך המשכן. במה מתבטא המשכן? תחש. המשכן הוא המקום היחיד בעולם שהיה בו תחש, כי זו חיה שנוצרה רק לזמנה. כשיחזקאל אומר, ואני אלך תחש, לא מתכוון, אני אלך עכשיו לחנות הנעליים המקומית, ואני אקנה נעלי תחש, כי אין תחש. אלא תדעו לכם, עם ישראל, כמה דאגתי לכם, מה עשיתי לכם, חיברתי אתכם אליי דרך המשכן. והמשכן בא לידי ביטוי במילה תחש, כי זה המקום היחיד שבו היה תחש, במשכן. אז זו הכוונה של יחזקאל. זה לא סותר את מה שרשי פה אומר. רשי אומר שרק מקום אחד עם אור תחש, זה המשכן, וזה נכון. מה שיחזקאל אומר, הוא בדיוק מתכוון למשכן, הוא לא מתכוון למשהו אחר. הבן הזה האח שעושה את היבום, הבן הזה שיוולד בו, הוא יזכה אותו? כן. הוא בן שלו, הוא חייב בו בכיבוד אביהם, הוא יורש אותו, הוא הבן שלו. רק בפן הנשמתי, הנסתר, אנחנו יודעים שיש פה עוד עניין. יש עוד דבר אחד שמוזכר בפרשה. אם תראו בפרשה, יש ציווי על כל עשיית הכלים. אז אם נדלג רגע על עשיית הארון, ועשית כפורת זהב טהור, ועשית שניים כרובים זהב, ועשה כרוב אחד, ועשית שולחן עצי שיטים, ועשית לו מסגרת, ועשית לו ארבע טבעות זהב, ועשית את הבדים, ועשית קערותיו, ועשית מנורת זהב טהור, הכל, ועשית ועשית ועשית, כך זה בכל הפרשה. יוצא דופן יחיד, זה אהרון. ועשו אהרון עצי שיטים. המדרש בשמות רבה מתייחס לזה, והוא אומר, מה נשתנה אהרון שכתוב בו ועשו, לעומת כל השאר שכתוב ועשית? הוא אומר, אהרון המיוחד שבו, זה שכל ישראל השתתפו בו. לכן לא כתוב ועשית, אלא ועשו. מה זה כל ישראל השתתפו בו? איך יכול להיות שכל עם ישראל שותפים בארון? לבנות את הארון, ודאי שלא כולם יכולים. זה בלתי אפשרי.
לתרום לארון. אנחנו יודעים שלא כולם תרמו זהב. אז לא, בלתי אפשר לקחת מכולם. אז איך כולם שותפים בארון? בספר אמת ליעקב הוא מביא רעיון יפה מאוד. והאמת שהביסוס של זה נמצא ברמב"ן בתחילת פרשת תרומה. הרמב"ן כותב שכל העניין של המשכן היה להשרות שכינה דרך הארון. אז בעצם הארון זה לב המשכן. ולכן אומר הרמב"ן, התורה פותחת בארון. ממה היא ממשיכה? עם שאר הכלים שהם דומים לארון. אבל בעצם הלב של המשכן, כל עניין המשכן נועד בשביל הארון והשרת השכינה בין הקרובים על הארון. אז אומר הרב, אם ככה נמצא שכל המשכן כולו הוא בעצם נועד לתכלית אחת, לארון. אז כל מי שתרם משהו או היה שותף במשהו לבנייה של המשכן, הוא בעצם מה הייתה התכלית המכוונת? המקרה המרכזית הייתה הארון, ולכן כולם משותפים בארון, כי כולם משותפים במשכן. אבל הרמב"ן מסביר אחרת. הרמב"ן מביא את המדרש הזה, והוא אומר תירוץ אחר. הרמב"ן אומר, תדע שכולם משותפים בארון, או בתרומה, או במלאכה, כלומר בעשיית הארון, או במחשבה. מה זה במחשבה? מספרים על הרבי דצדקה, דרך צדיק לברכה ראש ועד פרט יוסף, שפעם הוא הגיע לאיזה בית אבות, וראו אותו מטייל ארוכות עם איזה קשיש ומדבר איתו, אז התלמידים הסתקרנו מה הרב מדבר, שמעו אותו מסביר לו מה החשיבות של לומדי תורה, איזה ערך יש ללומדי תורה, ואיזה זכות עצומה זאת למי שיכול להחזיק את המתחכם, מי שיכול לתמוך בלומד תורה. איזה מעלה גבוהה זו המעלה הזאת. והוא הולך ומבאר לו כמה זה חשוב להקים ישיבות וכוללים ושיעורי תורה, וככה מלהיב אותו. אז הם יהיו בטוחים שמה העניין? בטח הקשיש הזה יושב על סכומים גדולים של כסף, והרב ככה משכנע אותו לתרום. טוב. כשסיימו, אז מישהו איז, שאל את הרב, ראינו שהרב הקדיש לו הרבה זמן, נו, יצא מזה משהו בפועל. אז אמר לו, לא, היהודי הזה הוא יהודי פשוט, אין לו הרבה נכסים. אז אמרו לו, אז למה הרב דיבר איתו כל כך הרבה? תראו. אני ראיתי שאדם הזה הוא אדם טוב, אבל לא סיגל לעצמו הרבה מצוות ומעשים טובים. חסתי עליו, הוא יגיע אחרי 120 לשמיים, מה הוא יביא איתו? מה המתנה הכי גדולה שאני יכול לתת לו? איזה מצווה, שכולה כנגד כל המצוות? תלמוד תורה. אבל אי אפשר לשבת ללמוד איתו עכשיו כל היום, הוא אין לו כוח ולא מבין. זה לא זה. מה עשיתי? הבהרתי לו את החשיבות של לימוד תורה, ופיתחתי אצלו רצון להקים תורה, לעודד לומדי תורה, לתמוך בלומדי תורה. הוא יכול לעשות את זה? לא. אבל הוא רוצה את זה? כן. מחשבה טובה, הקדוש ברוך הוא מצרפה למעשה. אז נחשב לו שהוא עשה, אז יופי, הוא פתח ישיבות, הוא פתח כוללים, הוא פתח... נהדר, דבר טוב מאוד. אני רוצה להוסיף לסיפור הזה, שהוא אמיתי, עוד שני ממדים, להבנה של מה זה מחשבה טובה הקדוש ברוך הוא מצרפה למעשה. לפעמים צריך להבין שמחשבה טובה הקדוש ברוך הוא מצרפה למעשה זה פשוטו כמשמעו. אם אתה משתוקק למשהו ורוצה אותו, יכול להיות שקדוש ברוך הוא יגלגל את זה לידך. אם הקדוש ברוך הוא יראה שאתה מאוד מאוד רוצה להקים ישיבה, מאוד מאוד רוצה לתמוך בתלמידי חכמים, אז יכול להיות שהוא ינתב דרכך את הדבר הזה. אבל יש לזה ממד עוד יותר עמוק. הכוזרי כותב, ממש בסוף הספר, ולא תיבנה ירושלים עד שיחשפו אליה תכלית הכוסף. כלומר, לתשוקה יש ממד רוחני שהוא בונה מציאות. יש דברים שלא יבואו לידי ביטוי בעולם עד שמספיק אנשים ירצו אותם בעוצמה, בשכנוע פנימי, ברצון כנה ואמיתי, ואז הם יצאו לפועל. אז יכול להיות שלא אני אציא אותם לפועל. תשוקתו של רבי יהודה הלוי לבניין ירושלים היא זו שהולכת ובונה את ירושלים גם היום. הוא לא ראה את זה. אנחנו רואים את זה. אבל הוא הבנאי. הוא עשה. הוא ואלפים כמותו במשך הדורות. אומר לך הרמב"ן, יכול להיות שלא כל יהודי יכל לתרום זהב לארון הברית. ויכול להיות שלא כל יהודי יכל לבנות את ארון הברית. אבל כל ישראל השתוקקו להיות שותפים בארון. אז במחשבה הזאת, ועשו ארון עושה שיטין. לכולם היה חלק. כולם היו שותפים. הכוונה של הרמב"ן. טוב. אספר לכם בדיחה שקשורה
שואל את הרב צדקה, כן, הוצאת כסף, לא הוצאת. עשרים שפעם הלכו שני קבצנים יהודים ברחוב, חפשים, איך לשנורר קצת כסף. פתאום רואים באחת הסמטאות שלט, $500 למי שמתנצר, עם חץ, פנימה. תנו, לא יתנו, מה? ואיך על זה מה אני אכנס? נראה מעניינים. אם זה משתלם, תכנס גם אתה. טוב, הוא נכנס אחרי חצי שעה, הוא יוצא. אמרו לו, החבר שלו, נו, שילמו, שילמו. אתם היהודים, רק כסף מעניין אתכם.